בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין הפרופסור שלמה אבינרי, חוקר מדע המדינה. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. פרופסור שלמה אבינרי, פרופסור מדע המדינה, חתן פרס ישראל. ערב טוב. ערב טוב ומבורך. תשמע, קרל מרקס יכול היה להיוולד כקרל הלוי, אילולא החליף סבו הרב את שמו, ומה אם זה היה קורה? לא היינו עוסקים במרקסיזם-לניניזם, אלא בלוויזם-לניניזם. כמעט זה קרה. זה באמת סיפור משפחתי ואישי, אבל הוא קשור להיסטוריה העולמית ולהיסטוריה היהודית. קרל מרקס נולד בעיר טריר, שהיום היא בגרמניה. בחבל הריינוס. בחבל הריינוס. והיא נכבשה על ידי כוחות המהפכה הצרפתית, בתקופה שסבא שלו, ששמו היה שמואל בר מרדכי הלוי, היה רב בעיר. ובאותה תקופה... רב העיר, לא? מה? רב העיר. ובאותה תקופה, מצד אחד ניתנה ליהודים אמנציפציה, משום שהעיר סופחה לצרפת, במסגרת המהפכה הצרפתית, הצהרת זכויות האדם והאזרח. מצד שני חייבו את היהודים לקבל שמות אזרחיים, וכך סבא של מרקס, ששמו היה לוי, מרדכי, יצא משמואל מרדכי לשמואל מרקוס לשמואל מרקס, וכך אבא של קרל מרקס כבר היה היינריך מרקס, וכך קרל מרקס נולד קרל מרקס, אילולא התקנה הצרפתית הוא היה נולד קרל לוי. ואבא של קרל מרקס התנצר. בוא ספר על הנסיבות שבהם זה קרה. זה באמת סיפור שוב פעם מרתק, משום שהרמה האישית והרמה ההיסטורית נפגשות. כשאני שואל את התלמידים שלי בקורסים על מרקס, מה מרקס מבחינת מוצאו יהודי? אז אומרים לי, יהודי, נולד יהודי, משומד, משפחת מומרים, כל זה נכון ולא מדויק. כי מה מתברר? לאחר שהעיר טריר ב-1795 שופחה לצרפת, ב-1815 לאחר מפולת נפוליאון, היא שופחה לפרוסיה. ואז מתברר שלפרוסיה, שהיא מדינה מזרח גרמנית, אבל יש לה בפעם הראשונה נחלאות במערב, יש שני סוגי יהודים. יש יהודים של פרוסיה שהם יהודים נסבלים, אבל הם לא שווי זכויות, לא יכולים להיות עורכי דין. כי שם צרפת לא הייתה. כי שם צרפת לא הייתה. ואילו היהודים בחבל הריינוס, כולל העיר טריר, כולל אביו של קרל מרקס, זכו מזכויות שוות, ואביו של קרל מרקס היה עורך דין. די מצליח. מאוד יחסית מצליח. בעל משפחה הייתה לו פרנסה, ובגיל כמעט 40 הוא מוצא את עצמו במצב שהשלטון הפרוסי אומר לאותם יהודים מחבל הריינוס שעברו אמנציפציה, אבל עכשיו למעשה עוברים דה-אמנציפציה, אומרים לאבא של מרקס ועוד ליהודים אחרים, אתם יכולים להמשיך לעסוק בעריכת דין, להיות שופטים, עובדי מדינה, אבל בתנאי שתתנצרו. ואז אבא של מרקס, די בכעס לאחר חליפת מכתבים עם השלטונות, הוא לא רצה, הוא בהחלט לא רצה להתנצר. הוא לא רצה. וההוכחה הוא לא התנצר לקתוליות שהייתה דת המדינה, אלא לפרוטסטנטיות. הוא לא התנצר לקתוליות, טריר הייתה עיר 95% קתולית ו5% יהודים. לא היו שם פרוטסטנטים, אבל הוא התנצר לפרוטסטנטיות. ולכן זה לא היה ניסיון להתבולל, להיכנס לתוך החברה הכללית, אלא לעשות את מה שזה היה צריך, לקבל את הפנקס החבר הנכון בכנסייה הנוצרית, במקרה הזה פרוטסטנטית, כדי להיות עורך דין. מיד עוד אשאל אותך שאלה או שתיים בעניין הזה, זה פשוט עניין מרתק באמת כמו שאמרת, כיוון ששמע, זה תמונה של המהות היהודית, של החלק בהיסטוריה שלך לא כך ידוע לנו. נכון. ויחד עם זה דברים שקשורים למרקס תמיד, תמיד מרתקים, שמה מרקס, אבי הקומוניזם, נושא חקירה מאוד מרכזי שלך, פרסמת ספרים גם עליו וגם על הגל, שממנו כמובן הוא ניסה להמשיך בדרכו את הגל. הכל זה, אני עוד משהו אנסה לשמוע ממך, אבל אני רוצה פשוט לספר למאזיננו, שאני פעם בשנה, שנתיים, מבקש להיפגש איתך כאן באולפן. תמיד נעים. אני מקווה. אחרת הרי לא היית בא, אתה הרי אוהב תענוגות, אני מניח. נכון. זהו, רודף תענוגות. אז
והמטרה של המגישות האלה היא באמת לעסוק בכמה מהבעיות האקטואליות שמעסיקות אותנו ממעוף קצת יותר מהותי, בראייה קצת יותר משמעות, נניח, ולא רק הרדיפה אחרי העובדה האחרונה כפי שהתרחשה. ואנחנו פונים אליך כי אתה חוקר באמת בעל שם עולמי במדעי המדינה ולשעבר מנכ״ל משרד החוץ, ואני מקווה שנעסוק גם קצת בשיחות השלום, במעמד ארצות הברית, מה רוסיה היום, אירופה, נושאים לא יחסרו לנו בהמשך, אבל מרקס. נו מה, הוא, מרקס עצמו והנכד, כלומר הבן, כבר היה בעיניו נוצרי גמור, או אתאיסט בעצם. תראה, מבחינה פורמלית הוא היה נוצרי, כשמרקס, קרל מרקס נולד, אבא שלו היה, התנצר כבר, אמא שלו עדיין עמדה ביהדותה, למי שעניין... שגם היא הייתה בת של רב. גם היא הייתה בת של רב, למרקס היו שני סבים רבנים, וכאשר מרקס נולד, הוא לא נימול, הוא גם לא נדבל, אבל כאשר הוא עמד ללכת לבית הספר, בית הספר הממלכתי, הגימנסיה הגרמנית, אביו הלך לאותו כומר פרוטסטנטי של הקסרקטין הפרוסי, וגם מרקס נדבל כשהוא היה בן 5. כך שקשה לומר כשהוא נולד מה הוא היה, אבל הוא נולד לאם יהודיה ואב יהודי שהתנצר, ונדבל בגיל 5. הוא כמובן די מהר לא ראה את עצמו כנוצרי מאמינים, כי באופן פורמלי הוא נדבל. ובגיל הוא היה מודע לכל הדברים האלה? זאת שאלה שאני עד היום לא הצלחתי לברר. אחד הדברים המעניינים והמרתקים הוא שבכל חליפת המכתבים של מרקס, גם המשפחתית, גם פוליטית, העניין של הרקע הזה לא נידון אף פעם. ברור שהוא היה מודע לזה, משום שהוא חי בעיר קטנה, שבו לא רק סבא שלו היה רב, כשמרקס נולד הסבא כבר לא היה בחיים, אבל הדוד שלו, האח של אביו שהתנצר, היה רב העיר. ויש לך מצב שבו האב הוא יהודי שהתנצר, והדוד שחי וגר 100 מטר בערך מאיפה שמרקס גר, הוא הרב של העיר, ומאחר שהקהילה היהודית בטריר הייתה זקוקה לעורך דין, ואי אפשר היה שיהיה עורך דין יהודי, כי ליהודים אסור היה לעסוק בעורך דין, אז האבא של מרקס היה עורך דין של הקהילה. אז יש להניח שהאבא והאח הרב נפגשו מפעם לפעם, ברור שהיה ידוע משהו במשפחה, אבל העובדה שזה לא מופיע בכתביו של מרקס, במכתביו מידע ש... לא היה נעים להם. לא היה נעים להם. התנצר בגלל סיבות תועלתיות. תועלתיות. הוא לא היה יהודי מאמין, והוא לא היה נוצרי מאמין, אבל הוא התנצר מסיבות תועלתניות, וזה לא מקור לגאווה. וזה אולי מסביר חלק מהיחס המורכב של מרקס לנושא של יהודים, וגם לנושא של התנצרות. זהו, זו באמת השאלה הבאה, פרופסור שלמה אבינרי. מרקס כתב, אולי ספרו הראשון, היה לשאלת... מאמר, לשאלת, לשאלת, אם נגיד את זה בעברית טובה, לשאלת היהודים. ובספר הזה מצד אחד הוא מאוד לחם למען זכויות שוות ליהודים, מצד שני זה ספר מלא שנאה, או לפחות דברים מכוערים נכון. שהוא אומר על היהדות. נכון. החיבור לשאלת היהודים, שהוא החיבור הראשון שמרקס פרסם בדפוס, הוא חיבור קשה. משום שבו הוא אמר דברים חמורים מאוד על היהדות, שהיהדות היא מסחר, שאלוהם של היהדות, שאלוהם של היהדות הוא כסף, שהשלר שלהם הוא אלוהים, דברים מאוד מאוד מכוערים. הוא אומר גם דברים דומים על הנצרות, אבל הוא אומר דברים כאלה גם על היהדות. אבל זה נאמר בחיבור שהמסר הפוליטי שלו הוא ויכוח עם אלה שטענו שליהודים כל עוד הם עומדים ביהדותם, אין להניק זכויות אזרח. רק אם הם יתנצרו, אפשר להניק להם זכויות אזרח. ומרקס יוצא בשצף כסף נגד העמדה הזאת, שהוא רואה אותה כעמדה פוגענית, בניגוד לעקרונות המדינה המודרנית. ואני מניח, אם כי אין לי עדות לכך, שהסיבה שהוא מצד אחד אומר דברים חמורים וגסים על היהדות, ומצד שני הוא בעד שיבוי זכויות ליהודים, זה כנראה קשור לסיפור המורכב של ההתנצרות הפחות או יותר כפויה של אביו. כי צריך לזכור. הייתה לזה תודעה אתנית, נניח לא דתית. כלומר, הוא נהיה גניוס יהודי, שכל יהודי. הפרצוף שלו היה פרצוף די שמי מתחת לזקן. ברור שהוא נראה מאוד יהודי, הוא לא נראה, הוא לא הטיפוס הנורדי. אבל העניינים האלה לא העסיקו אותו. אף פעם לא עסק בזה. אבל הוא כתב כמה וכמה פעמים, והוא חזר לעניין של שיווי זכויות ליהודים, גם בפרקטיקה שלו, ב-1848, כשהוא היה עורך עיתון מהפכני בעיר קלן,
באו אליו ראשי הקהילה היהודית וביקשו שהוא יתמוך בעמדתם בפטיציה שהם הגישו לשלטונות לאפשר להם עכשיו שיווי זכויות, כי פרצה מהפכת 1848. ומרקס כותב לאחד מחבריו, זה היה נויה רייניש צייטונג? נויה רייניש צייטונג, בדיוק, זה העיתון שמרקס אני, מאיפה אני יודע? אני קראתי שני, אתה כתבת על זה שני מאמרים בארץ שמאוד ככה עוררו אותי. טוב, אני שמח לשמוע, אני שמח לשמוע, כי הסיפור הוא מרתק. והוא מספר שבאו אליו ראשי הקהילה, ביקשו ממנו לתמוך בפטיציה לשיווי זכויות, והוא כותב לחבר שלו, לארנולד רוגה, שאני כמובן אתמוך בפטיציה מסיבות פוליטיות, שיווי זכויות, למרות שהדת שלהם מאוסה בעיניי. כלומר, יש פה נקודה מעניינת. אנחנו חושבים שכל מי שתמך בשיווי זכויות ליהודים, אהב את היהודים, חשב שהיהודים הם נחמדים, הם חשובים לתרבות העולם, ומתברר, וזה, יש בזה מה שהיינו קוראים היום דיסוננס קוגניטיבי, מתח פנימי, שאתה יכול לומר דברים חמורים וגסים, וטוב היו, אם לא היו נאמרים על ידי מרקס, אבל מצד שני לומר, דעתי על הדת היהודית זה דבר אחד, אבל יש יהודים, בשר ודם, שחיים בחברה שלנו, והם רשאים לאותם זכויות, כי יש לו גם לומר משהו על הנוצרים, והוא לא חסיד גדול של הנוצרים והנצרות. אתה כאמור חוקר מאוד ותיק של מרקס, ופרסמת כבר לפני עשרות שנים, לא? את ספרך הגדול על מרקס, ומה, תשמע, אני במשך שנים שאלתי עצמי, כי ככה, טוב, מי שלא למד מדע המדינה, יחסית עקפתי אחרי מה שאתה עושה, ושאלתי את עצמי, איך אדם הוא לא מרקסיסט, אתה הרי לא מרקסיסט. ממש לא. אבל אתה חוקר מרקסיסטי בעל שם, חוקר מרקס בעל שם עולמי. נו, אז מה, איך זה מסתדר בתוך מבנה אישיותך? מבנה אישיותי אינני יודע, אבל אני יכול לומר איך זה מסתדר בתוך האינטרס האינטלקטואלי שלי. מרקס הוא לא רק אבי הקומוניזם הסובייטי, הוא אבי התורה הסוציאליסטית הכי מבוססת שקיימת במערב. הוא לא הסוציאליסט היחיד. אבל כאדם שגדל בתנועת נוער של תנועת העבודה בארץ, שרואה את עצמו כסוציאליסט, סוציאל דמוקרט, אדם כזה לא יכול להתעלם מזה, שמרקס הוא ללא ספק בין כל ההוגים הסוציאליסטים במאה ה-19, גם אם אתה לא מסכים איתו, אדם שפיתח שיטה פילוסופית והיסטורית. היו אחרים, פוריה ופרודון וסן סימון, אבל לא פיתחו תורה שהיה לה אימפקט. פרודון היה אבי המנרכיזם, לא, אם אני זוכר נכון. הוא אמר שכשהאבנים הם בתוך קופסה, אתה עושה, מנער את הקופסה וזה מסתדר סימטרי. נכון. אבל זה היה נאמר סוציאליזם אנרכיסטי, לא סוציאליזם... זה למדנו בתנועות הנוער. אני שומע בתנועות הנוער פה. כלומר, זה אנרכיזם סוציאלי ולא אנרכיזם אינדיבידואליסטי. יש אנרכיזם אינדיבידואליסטי שאומר, אני. זה אנרכיזם, לא צריך מדינה, לא צריך שלטון, לא צריך חוק. ויש אנרכיזם סוציאלי שאומר, כמו שאתה אמרת, אם נותנים לדברים להסתדר מעצמם, ההיגיון האנושי יוצר שיווי משקל חברתי בין בני אדם, בצורך להתרבות מן החוץ. מרקס מבחינה זו הוא ייחודי גם באימפקט שלו, וגם בשיטתיות של תורתו, ולכן הוא חשוב. למה התעניינתי במרקס? הזכרת קודם על הגל. זה לא מקרה שעסקתי בשניהם. הגל הוגה שמרני ליברלי, מרקס סוציאליסט, אם אתה רוצה קומוניסט. בשביל מרקס המושגים סוציאליזם וקומוניזם היו זהים. הפילוג בא הרבה יותר מאוחר בעקבות המהפכה הסובייטית ב-1917. עסקתי בהם משום שאלה שני הוגים שעוסקים באדם במרקם החברתי שלו. שאדם הוא לא רק תבנית נוף מולדתו, אלא אדם, כל אדם הוא משהו משום הטיב של היחסים החברתיים של אלה שסובבים אותו ואיתם הוא נמצא באינטראקציה, בקשרי גומלין. כלומר, נקודת המוצא של שניהם היא קומוניטרית. נקודת המוצא אומרת שאדם הוא יצור חברתי, אם לחזור לביטוי של אריסטו, אנתרופוס, זואון, פוליטיקון, אדם הוא יצור חברתי, ואנחנו, מה שאנחנו, משום הסוציאליזציה, החינוך, התרבות, החברה הסובבת אותנו. משחק הגומלין בין התודעה הפרטית לבין הסביבה החברתית, שלהגל יש לזה תשובות אחרות ולמרקס יש תשובות אחרות, אבל זה הדבר המרכזי. זה לא שאנחנו רובינזון קרוזו שנמצאים בעולם ואנחנו כולנו כבר מה שאנחנו ואחר כך יוצרים קשר עם הזולת. אנחנו משום שאנחנו, אדם הוא יצור זולתי, אדם הוא יצור שמשקף בתודעתו, במעשיו, את סוג הזיקה שיש לו אנשים אחרים. אולי לכן יצרת איזה שילוב, מילא לעסוק במרקס ובהגל זה לא מפתיע, כי מרקס הוא ממשיך של הגל לפי דרכו כאמור, התזה והאנטיתזה והסינתזה וכל הדברים הידועים,
אבל אתה עוסק באותה מידה בציונות, וכתבת על הרצל, וכתבת על משה הס, וכתבת על ארלוזרוב, ואתה עסקת בשני הדברים האלה יחד. זה אולי כיוון שאתה באמת נוף חברתך. בדיוק כך, כלומר, זה לא מקרה שעסקתי גם בציונות, משום שגם הציונות, ביותה תנועה לאומית, היא גם כן מתייחסת לאדם לא כאינדיבידום שנולד כאטום בודד לתוך העולם, אלא אדם שנמצא בתוך הקשר. ולכן העיסוק בציונות, כמו גם העיסוק בסוציאליזם, הוא עיסוק בהגות שהיא חברתית, שהיא מעבר לאינדיבידום, היא לא מבטלת את האינדיבידום, אבל לא רואה באינדיבידום לא את ההתחלה ולא את הסוף, אלא הוא רואה באדם, בין אם זה האדם מעמד הפועלים, בין אם זה יהודי. ובכל זאת כתבת ביוגרפיות בין היתר, גם של הרצל, גם של ארלוזרוב. שוב פעם, האדם הוא תבנית נוף מולדתו. כתבתי ביוגרפיות שהן ביוגרפיות אינטלקטואליות, לגבי הרצל למשל, לא עסקתי בחייו הפרטיים של הרצל. פה על השולחן אני רואה, בוא תספר מה יש פה על השולחן. אם אתה אומר, אני אספר. הרצל, אם כבר. זה תרגום לאנגלית שיצא בימים אלה של הביוגרפיה האינטלקטואלית שלי של הרצל, שיצא בארץ לפני כשש שנים, עכשיו היא יצאה באנגליה, והיא קרויה Theodor Herzl and the Foundation of the Jewish State. שבו אני מתאר את התפתחותו האינטלקטואלית של הרצל כעיתונאי, מחזאי, אדם שהיה נטוע טוב מאוד בתרבות הבורגנית, האוסטרו-הונגרית, היהודית, אבל ראה את עצמו כחלק מן האומה האוסטרו-הונגרית של התרבות האירופית, ובשלב מסוים הגיע למשבר, בגלל מה שקרה באימפריה האוסטרו-הונגרית, לא בגלל דרייפוס, זה אחד הדברים המרכזיים לדעתי בספר. לא בגלל דרייפוס. לא בגלל דרייפוס. זה חידוש גדול. זה, אם מותר לי לומר, כן, אני לא הרי ראשון שאומר את זה, אבל אני אומר את זה בדגש חזק. פרשת דרייפוס באה יותר מאוחר. הוא היה הרי עיתונאי בפריז, נו, ושמה, נו מה? תספר. הוא היה עיתונאי בפריז, בזמן שההרצרת, שפרשת דרייפוס התחילה. הוא כבר הגיע למסקנות הציוניות שלו, באותה תקופה כשהוא כתב את המחזה הגטו החדש, שבו המילה האחרונה היא ראוס. היהודים צריכים לצאת מאירופה. כשהוא מדווח על פרשת דרייפוס, על משפט דרייפוס, בהתחלה הוא מאמין שדרייפוס השם. והעניין היהודי בכלל לא מופיע אצלו. הוא גם מדווח על הטקס, שזה מופיע די הרבה בספרי הלימוד שלנו בארץ, על לאחר שבירת החרב. שבירת החרב. יש ציור ידוע. ציור ידוע. ולעיתים מופיע בספרי הלימוד שלנו, שהרצל כתב, שכאשר זה קורה, אז ההמון בחוץ זעק מוות ליהודים. הרצל לא כתב שהמון זעק מוות ליהודים. הרצל כתב בכתבה שלו מפריז, שפורסמה בעיתון שלו בווינה, נויה פריה פרסה, ההמון זעק מוות לבוגד. רק שנים יותר מאוחר, כשהרצל כתב מאמר לעיתון אמריקאי על מה הביא אותו לציונות, הוא מזכיר את פרשת דרייפוס, שבינתיים התגלגלה למשהו הרבה יותר חמור ויותר. אז למה אנחנו, למה זה סולף ככה? רגע, והוא כותב, ושם הוא כותב, וההמון זעק מוות ליהודים. האם הרצל אחר שבע שנים לא זכר, או רצה להדגיש את הדבר, כי בינתיים פרשת דרייפוס שבהתחלה לא הייתה פרשה יהודית. יש קנון ציוני, יש כל מיני דברים. אני עמדתי בבית הקברות במומפרנס, באחד הביקורים שלי בפריז, שם קבור דרייפוס. אני באתי אמנם לבקר את הקבר של סארטר ושל סימון דה בובואר, אבל לא רחוק הקבר של דרייפוס. ראיתי איזה בחורה עומדת בוכה בדמעות שליש, ניגשתי, מה יש לך לבכות על דרייפוס? היא אומרת שהיא קרובת משפחה. אין ספק, פרשת דרייפוס, אחרי שהרצל כתב את מדינת היהודים, אחרי הקונגרס הציוני הראשון, ב-1899, 1902, הפכה להיות אז, כשהתברר שיש שקרים ועלילו על הבלילות, והימין הצבאי והקלריקלי תמך בהשמת דרייפוס, זה הפך להיות אז לנושא אנטישמי. בתקופה שהרצל היה בפריז, לא, זה היה עוד משפט ריגול, ואתה רואה שהצורה שבה הרצל מדווח, אז הוא מדווח על משפט ריגול, הוא אפילו לא מדגיש את היותו של דרייפוס יהודי, אלא מאוחר יותר, ובכל יומני הרצל, 1500 עמודים, השם דרייפוס מופיע פעמיים, ובצורה שולית לגמרי. מעניין. זה מעניין איך ההיסטוריה והקולוניזציה של ההיסטוריה מתרחשות. תגיד עוד דבר אחד בעניין מרקס, עכשיו מה, יש מסמכים חדשים, אתה הרי כותב כל כך הרבה שנים כאמור, עכשיו עלו 130 שנה, ולמותו של מרקס, נו, ומה, התגלו מסמכים שקודם לא היו ידועים? היה ידוע שאביו של מרקס התנצר.
היה ידוע ששני הסבים שלו היו רבנים. מה שהתגלה בשנים האחרונות הוא אלה מסמכים שקשורים לתהליכי ההתנצרות. כמה חוקרים בגרמניה בדרדקנות פרופסורית גרמנית עברו על כל מסמכי הלידה של מארק, של אבא שלו, על כל המסמכים של רישום תושבים בעיר טריר, והוציאו ספר של למעלה מ-1,000 עמודים שיש בו כל סיפורים של, על כל בן דוד של מארקס, המון דברים לא חשובים ומעניינים, אבל יש בו לראשונה מסמוך של הדברים שבאופן כללי היו ידועים, אבל לא לפרטיהם. נחמד, תשמע, תענוג, אני מה, להתחיל ישר עם האקטואליה. ממש לא. כל כך נחמד להתעסק עם הנושאים האלה, אבל הצלחנו שנעבור לעוד כמה עניינים. שיחות השלום, מה אתה אומר? הסכם מסגרת, יעלון אמר מה שאמר על שר החוץ האמריקאי, מה אתה אומר? מה קורה? מה יהיה? מה צריך לקרות? אני רוצה להבחין מה שלפעמים אנחנו לא מבחינים בין משאלות הלב שלי לבין הערכה המפוקחת, כמו שאני חושב שהיא שלי. משאלת הלב שלי שיהיה הסכם שלום הדדי, של הכרה הדדית, של שלום בשל קיומה של מדינה פלסטינאית לצידה של מדינת ישראל. זאת משאלת הלב שלי. האם אני חושב שזה הולך לקרות כתוצאה משיחות השלום של קרי? יש לי ספקות. והספקות שלי נובעות מכך שאנחנו 20 שנה לאחר הסכמי אוסלו, שבהם לכאורה אמור היה, ואני תמכתי בהסכמים ועדיין חושב שהם היו הסכם חשוב מאוד, בהכרה הדדית, וחשבנו, אלה מאיתנו שתמכו, שהנה עוד שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, יהיה פה שלום. אבל מדובר פרופסור שלמה אבינרי על הסכם מסגרת, על הסכם עקרונות. הוא לא מצפה עכשיו להסכם חוזי מפורט. תראה, אם מזכיר המדינה קרי יצליח להביא למסמך שידבר באופן כללי, ולא ייכנס לשאלה איפה יעבור הגבול, מעתיד ירושלים, מעתיד הפליטים, מעתיד ההתנחלות, אבל כל הדברים האחרים יהיו שם, אז זה בסדר, אבל זה לא רציני. כי מתברר, וזה יתברר בשיחות שהיו בין ראש הממשלה אולמרט וציפי ליבני, כשהייתה שרת חוץ, לבין אבו מאזן ואבו עלה, כשמגיעים לדברים האלה שנושא הליבה, הפערים בין העמדה הישראלית הכי מתונה, והעמדה שאולמרט וציפי ליבני הציגו אז הייתה מאוד מתונה, לבין העמדה של פתח, שהוא הגוף הכי מתון, בציבור הפלסטיני, אנחנו לא מדברים על החמאסניקים בעזה, הפערים הם עמוקים מדי, ואני לא חושב שהפערים האלה קל לגשר עליהם, או היום הם פחות עמוקים ממה שהיו לפני 7 שנים, ולכן אני קצת סקפטי. נו, ואז במצב כזה לא נהיה לא יוטל האונוס או האשמה, לא תוטל עלינו, ולא ייווצר מצב שמה שכבר קורה היום במידה רבה, או לא מבוטלת, נניח באירופה, ומתחיל לקרות גם בקמפוסים האמריקאים, כבר יותר ממתחיל בקמפוסים האמריקאים, יהפוך לחרם ולמצב קשה מבחינתנו? תראה, מצבנו לא קל, וצריך לומר את זה ביושר. שום מדינה בעולם, דמוקרטית, אני מדבר על מדינות הדמוקרטיות, לא הכירה מאז 47, ולא תכיר בכך שישראל תשלוט במרבית השטחים בגדה המערבית ובעזה. אנחנו עם היחיד היום, המדינה היחידה, שיושבת בכיבוש צבאי ושולטת על אוכלוסייה שרואה בנו כובשים. אין מדינה כזאת בעולם. הרוסים עושים דברים נוראים בצ'צ'ניה, הטורקים עשו דברים נוראים לקורדים, הסינים עושים דברים רעים ונוראים בטיבט, אבל זה בתוך מה שמקובל כתחומה של רוסיה, טורקיה וסין. אנחנו מעבר לגבול המוכר בעולם, ולא נשכנע אף אדם שיש לנו, לא הזכות ההיסטורית שעליה אפשר להתבקר, שיש לנו זכות להמשיך לשבת שם, לשלוט ולהקים של המתנחלויות. זה לא יקרה. מצד שני, וכאן אני רוצה קצת לסייג את מה שאתה אמרת, אין היום בעולם הדמוקרטי לא מדינה, לא מדיני, לא מפלגה, ששוללים את הלגיטימיות של מדינת ישראל. יש ביקורת, וביקורת חריפה. אבל חרמות יש. רגע, מיד, רגע, נגיע עוד דקה לחרמות. שוללים את המדיניות של ההתנחלות שנתפסת כמדיניות לא לגיטימית. אבל אף אחד מהמבקרים החריפים ביותר ברמה המדינית לא שולל את הלגיטימיות של מדינת ישראל. אותו דבר לגבי החרמות. תראה, בלי להתייחס לשאלה אם זה מוצדק או לא מוצדק, אני חושב שזה לא מוצדק. אבל הנייר של האיחוד האירופי שקובע שיש לסמן
מוצרים שבאים מההתנחלות, אפילו הוא לא אומר שצריך להחרים מוצרים, אבל לסמן, וכל אחד ישפוט אם רוצה לקנות, הוא לא חרם על ישראל, הוא אפילו לא חרם על, על התוצרת של ההתנחלויות, אלא הוא דורש שלא יהיה כתוב. כלומר, זה לא כצעקתה? כלומר, המצב הוא, המצב גם הוא לא בעתיד, טוב. הוא לא מצב שצריך לחשוש מפניו? אני חושש ואני לא אוהב את זה, אני לא אוהב מצב כזה, אבל זה לא דלגיטימציה של מדינת ישראל, זה לא חרם על מדינת ישראל. יש, וכאן אני מסכים איתך, בקצווי המחנה האקדמי הקיצוני, כאלה שדורשים להחרים קשרים עם ישראל, וצריך להילחם על זה, משום שזה נמשיך. ארצות הברית היא ארגון, אומנם לא הארגון העיקרי של הפרופסורים, לארגון לא עיקרי, גם בארצות הברית. בארצות הברית יש אולי איזה 200 ארגונים של פרופסורים במקצועות שונים, ואחד מהם, ארגון שעוסק באמריקן סטאדיס, קיבל החלטה כזאת. ובאירופה? ובאירופה שום ארגון לא קיבל את זה. וכדאי לזכור, מי היום מוביל את המהלכים האלה? ואנחנו, כשאנחנו קוראים לזה דלגיטימציה, אנחנו יורים לעצמנו ברגל. זה ביקורת על ישראל, חלקה לא צודקת, חלקה אולי צודקת, חלקה היא ביקורת שהרבה אנשים בארץ שותפים לה במה ששייך להתנחלויות. זה לא דלגיטימציה של מדינת ישראל. מי מוביל את זה? כשאתה בודק את השמות, ברוב המקרים מובילים את זה יהודים. וכדאי לזכור, אני אומר את זה בצורה גסה, לרוב העולם הלא יהודי לא אכפת מהפלסטינאים, לא מעניין אותם. ליהודים, ליברלים, נאורים, יש רגישות לנושאים מוסריים. אז אני אולי לא אוהב את חלק מהמדיניות שנובעת מזה, ההתבטאויות, אבל אני לא רואה את זה כדבר נורא שליהודים יש רגישות בנושאים של צדק חברתי, גם אם אני חולק עליהם. מצד שני, גם מספר של יורדים מישראל. כשאתה בודק את השמות, חלק מהאנשים שמובילים את זה, זה יורדים מישראל, חלק קומוניסטים לשעבר, שזכותם לדעתם, כמו שהם, גם אם היו קומוניסטים, והם אולי לא קומוניסטים היום, אבל מה שנשאר להם עדיין זה ביקורת על הציונות, לגיטימי, אבל קצת מנוול. ואנשים שירדו מארץ מכל מיני סיבות, בין אישיות ובין אידיאולוגיות, וזכותם, אבל לא כל העולם הוא עוסק בחרם על ישראל. אני מסכים איתך שאם התהליך המדיני ייתקע במבוי סתום, ואם יהיה ברור שזה בגלל ישראל, תהיה ביקורת על ישראל, אבל אני לא נכנס לבונקר. אם נחזור לעניין המהותי, אתה לא מקבל את התזה שבסופו של דבר כולם יודעים מה תהיה בסוף התוצאה, מה תהיה המפה ומה יהיו הכללים. וזו הטענה האחת שחוזרת ומושמעת גם על ידי האמריקאים וגם על לא מעטים בתוכנו. והטענה השנייה היא, האם אתה לא חושש שבסופו של דבר זה הופך, יוצר מצב קבוע של מדינת, בפועל מדינת כל אזרחיה, וזה הקורא טיפול על בסיס ציר הזמן על שתי מדינות לשני עמים? אני נתחיל בדבר שאני מסכים איתך, וזאת הסיבה שאני משאלת הלב שלי שיהיה הסכם של שתי מדינות לשני עמים. אבל לדבר הראשון, לא כל כך בטוח שזה מה שיקרה. לא כל כך בטוח. אני גם לא בטוח שכולם יודעים מה, איך ייראה ההסכם. כשאומרים כולם יודעים איך ייראה ההסכם, זה כולם יודעים את זה, חוץ מאלה שצריכים להחליט על כך. הממשלה הישראלית הקודמת, ודאי הנוכחית שהיא הרבה יותר לאומנית ויותר ימנית, לא חושבת שזה מה שצריך להיות, וגם הפלסטינאים לא חושבים שזה מה שצריך להיות. כדאי לזכור, ודווקא... והעולם? אין עולם. יש אנשים בעולם שיש להם כל מיני דעות. נשיא ארצות הברית למשל אומר את זה, ושר החוץ האמריקאי אומר את זה, שעל הפלסטינאים להכיר במדינת ישראל כמדינת הלאום היהודי. הפלסטינאים לא יעשו את זה. הפלסטינאים דורשים את זכות השיבה. ואבו מאזן, שמעתי אותו לפני כמה ימים בטלוויזיה, אומר שאנחנו לא יכולים לוותר על זכות השיבה, כי זו זכות אינדיבידואלית. מי אני שאני אוותר על זכות השיבה בשביל מישהו שסבא שלו, אבא שלו, ברח או גורש מישראל? כלומר, בדברים האלה, זאת הסיבה שהפער הוא כל כך עמוק. ולכן אני, ככל שאני רוצה, ויש לי ביקורת קשה על הרבה מהלכים של מדינות, של ממשלות ישראל, כולל הממשלה הנוכחית, כדאי לזכור שיש עוד כמה סכסוכים לאומיים בקפריסין, בקוסובו, בבוסניה, בקשמיר, שלא נפטרו. אין להם פתרון היום. אין פתרון לקפריסין, אין פתרון לקוסובו. אבל יש מנגנונים של החלה, של הורדת הלהבות, של הסכמים חלקיים, של הסכמים חד צדדיים, של צעדים בוני אמון, שמאפשרים לאנשים בקוסובו, בקפריסין ובבוסיה, גם בהיעדר הסכם, לחיות ללא אלימות.
ולכן יכול מאוד להיות, ואני חוזר לשאלה הראשונה, שלך, שיכול להיות שאם שר החוץ האמריקאי ונשיא ארצות הברית, שהם אנשים נבונים, אני מניח הם יודעים את מגבלות היכולות שלהם, יגיעו למסקנה שאי אפשר להגיע להסכם, אפילו לא להסכם מסגרת, אלא אם כן לכמה דברים מאוד מימיים, שעוברים לתוכנית ב', לפלן ב', שזה ניסיון להביא את ישראל מצד אחד, את פלסטינים מצד שני. מה, הסדר ביניים בין היתר? הסדרי ביניים, הסדרים חד-צדדיים, מהלכים חד-צדדיים, הסכמים שהם לא מפורשים, אבל הם פועלים בשטח, כי אם אתה צריך לחתום על הסכם, אתה צריך לוותר על זכויות ועל נרטיבים היסטוריים. אז אם הפלסטינים לא יסכימו להסדר חד-צדדי. אז אם הפלסטינים לא יסכימו, סליחה, אז הם דופקים את עצמם. להסכם חלקי, כן. אני, אבא אבן אמר פעם על הפלסטינאים שהם לא החמיצו שום הזדמנות. לא, הם טוענים שאתה יודע, החלקי הופך להיות הסופי. אני מבין את הטענות שלהם, אבל אם, הבעיה היא שהם, בוא נאמר את זה בצורה גלויה, ואני לא רוצה להיות כאן מבקר יותר מדי של הפלסטינאים. הציבור הישראלי ברובו הגדול הולך בדרכיו של ויצמן, שחושב שהסכסוך הישראלי ערבי, הישראלי פלסטינאי, הוא לא סכסוך בין צדק לעוול, אלא בין צדק לצדק, וצריך למצוא פשרה. בציבור הערבי, פלסטיני, ההנחה היא שהצדק הוא כולו לצידם. וכתוצאה מזה, הם לא קיבלו את תוכנית החלוקה, כי הם חשבו כולה שלי. הם לא קיבלו הצעות שהוצאו להם, למשל על ידי אולמר, כי רצו יותר, ואני בהחלט מבין שהם רוצים יותר, אבל הם יורים לעצמם ברגל. וכדאי לזכור עוד דבר, שדווקא אלה מאיתנו שרוצים פתרון שתי מדינות, מכירים בזכות ההגדרה העצמית של הפלסטינאים, לא יתעלמו מזה. אנחנו ברובנו בארץ, יהודים, רואים את הסכסוך כסכסוך בין שתי תנועות לאומיות. ואם זה סכסוך בין שתי תנועות לאומיות, שכל אחד מהם לגיטימי, צריך למצוא פשרה. לצערי, מהצד הערבי והפלסטינאי לא רואים את הסכסוך כסכסוך בין שתי תנועות לאומיות, אלא בין תנועה לאומית אחת, התנועה הערבית-פלסטינאית, לבין איזה מין קולוניאליזם, אימפריאליזם זר, ובספרי הלימוד הפלסטינאים מחנכים את הדור הזה. אז אתה מסכים מבחינה זאת עם ביבי נתניהו, שבאמת חייבים לדרוש גם את ההכרה, בגלל הסיבה הזאת, ההכרה שלהם בנו כמדינה יהודית, בגלל הסיבה הזאת? תוך דקה. בספרי הלימוד הפלסטינאים, כשמדובר על הסכסוך, האנלוגיה היא תמיד לאלג'יריה. וברור מהי השפה של אלג'יריה. שלא רק המתנחלים בגדה יוצאים, אלא שהצרפתים יוצאים, היהודים יוצאים. עכשיו, אני לשאלה שלך לגבי דבריו של ראש הממשלה. אני לא בטוח שהעניין הוא שהפלסטינאים יכירו במדינת ישראל כמדינת הלאום היהודי, כי מי הפלסטינאים שיכירו? הכרה זה עניין בין מדינות, אני לא רוצה להיות כאן יותר מדי דקדקן. מי הפלסטינאים הם שיכירו? אבל מצד שני אני חושב שנתניהו עלה כאן לנקודה נכונה, דווקא בגלל התגובה הפלסטינאית להצעה שלו, גם אם ההצעה שלו לא מקובלת עליי ולא צריך היה להעלות אותה, ברגע שהוא העלה אותה והתגובה הפלסטינאית הייתה, גם של אבו מאזן, גם של סייב ערכת, לעולם לא, זה ענייננו, מה פתאום? אז אני שואל את עצמי, הפלסטינאים יצאו ב-47, 48, כשהם לא קיבלו את הצעת החלוקה. הם יצאו למלחמה, נגד מי הם יצאו? נגד הרעיון להקים פה מדינה יהודית. ואם אנחנו עושים שלום, אז יש איזה היגיון מסוים, לא שהפלסטינאים יכירו, אבל בואו חלומות באספמיה. אם מחר, אבו מאזן ייתן רעיון לעיתונאי ישראלי ויאמר, אנחנו חלוקים עליכם. יש לנו ויכוח קשה, אבל אני רוצה להגיד לעם בישראל שאנחנו מקבלים אתכם. דבר דומה למה שסדאת אמר בשעתו בכנסת, ואז כל עם ישראל אכל מידו. אם יאמר ראש הרשות הפלסטינאית דבר כזה, אני חושב שהאווירה בארץ וטיב המסע ומתן ישתנה. זה לא הכרה דיפלומטית, מדינות מכירות זו בזו, אבל זה נכונות לומר שהסירוב הערבי לקבל, הפלסטיני לקבל את מדינת ישראל, הסירוב הזה עבר זמנו. אני מקווה שזה יקרה, אני לצערי לא רואה שזה קורה. טוב, אז שלמה אבינרי, אמריקה עדיין מעצמה, אתה התבטאת לאחרונה בצורה די ביקורתית על אובמה, על אישיותו, אתה טוען שהוא אינטלקטואל, אבל אתה אומר את זה כמעט אתה, שאתה עצמך, לא שייך לקבוצה שהיא לא אינטלקטואלית, רואה בה מנהיג אינטלקטואלי, זה סוג של חולשה כמעט. זה ממש לא פוליטיקלי קורקט, אני יודע, אבל תראה, כמו שלי כיהודי מותר לבקר יהודים, אז לי, אני חושב כאינטלקטואל, מותר לבקר לא אינטלקטואלים כשלעצמם, אלא
תסמונת מסוימת של אינטלקטואלים בפוליטיקה. ובדרך כלל בהיסטוריה האנושית המודרנית במדינות דמוקרטיות לא היו הרבה אינטלקטואלים בפוליטיקה שהיו הצלחה גדולה. הנשיא ווילסון היה הנשיא האמריקאי הראשון של האינטלקטואל. שמע, אתה ראיתי, חקרת במרכז וודרו ווילסון ווושינגטון, אתה בטח בעד ווילסון. אני בטח בעד רעיונותיו של ווילסון, והייתי נכון, עמית מחקר בוודרו ווילסון, אבל זה לא אומר שאתה מוכרח להזדהות עם הגוף שבו אתה עובד, אבל זה נכון. המנהלת שלו עכשיו בארץ, אני מפגש איתה בעוד יומיים, לכן הזכרתי בזה. נכון, היא אישיות פוליטית מאוד. היא הייתה חברת קונגרס. חברת קונגרס, מאוד. ווילסון, הרעיונות שלו זה דבר אחר, הניסיון ליישם אותם במציאות היו די קטסטרופליים. למה אני אומר את הדברים לגבי אובמה? אני אומר את זה בזהירות. ללא ספק, מעמדה של ארצות הברית היום בעולם מולטיפולרי, כמו שאומרים, רב צירי, איננו כשהייתה המעצמה היחידה לאחר התפרקות ברית המועצות. יש סין, יש הודו, גם רוסיה קצת מתוששת מהפלה הנוראה של ברית המועצות. אז זאת עובדה. אבל מצד שני, כשאני רואה את ההתנהגות של הנשיא אובמה, בכמה משברים בינלאומיים או סכסוכים, מול רוסיה, מול איראן, מול סוריה, אני רואה בו משהו, ואתה הזכרת המאמרים שכתבתי, באחד המאמרים כתבתי שאובמה, הוא לא בא לנשיאות עם ניסיון פוליטי גדול, אפילו לא בסנאט, בקושי שנתיים. הוא בא עם ניסיון של פעיל קהילתי בשיקגו. פעיל קהילתי שחור, עצם העובדה שנבחר נשיא שחור בארצות הברית, זה הישג עצום למדינה שהגזענות תבועה בהיסטוריה שלה, ועד היום לא השתחררה ממנו. הוא היה פעיל קהילתי בדרום שיקגו, ובאוטוביוגרפיה המאוד מרשימה שלו, ואני מאוד מתרשם מהאינטלקטואליות של אובמה, לא כל כך מביצועיו כנשיא, הוא מתאר כיצד כשהוא היה מגיע למקום שהיה בו סכסוך או התפרצות... ניסה לפשר, להבין את שני הצדדים. לא רק להבין את שני הצדדים, זה מובן, הוא הולך תמיד צהל אחד קדימה, ראשית כל לזהות מי הבריון. ולנסות למצוא דרכים, כן. אל הבריון לקרב אותו. כלומר, הבריון השיג ממנו יותר. בדיוק. את החבר'ה הטובים אתה לא צריך... זה מה שאתה אומר לגבי מה שקורה עכשיו. נכון, את החבר'ה הטובים אתה לא צריך, ללטף, כי הם ממילא בצד שלך. כשהוא החליט, אולי החלטה נכונה, לא להציב טילים בצ'כיה ובפולין, כי זה עשוי להרגיז אולי את הרוסים יותר מדי, אז אפילו לא הודיעו את זה לצ'כים ולפולנים, קראו את זה בעיתון. והצ'כים והפולנים יש להם סיבות טובות קצת לחשוש מרוסיה. אז אתה צריך גם להתמודד איתם. היחס שלו לאיראן. הוא לא השיג בסופו של השמה, הרי הוויכוח בין ישראל לאיראן ידוע, ואנחנו, יש לנו הרבה סיבות לחשש. יחד עם זה, מה, הוא בלפי דרכו, אחרי מלחמות שבהם אמריקה לא הצליחה באפגניסטן ובעיראק ובמקומות אחרים, הוא משיג מצב שאין צורך כרגע להילחם מבחינתו, ושאיראן בכל זאת עושה צעדים שהוא מרוצה מהם. זאת שאלה. כי תראה, המהלכים באיראן כרגע, זה בדיוק מה שהרוסים רצו במשך שנתיים. והאמריקאים התנגדו, ובסוף הרוסים הצליחו לחופף את האמריקאים. המהלכים לגבי סוריה, עצם פירוק סוריה מנשק כימי, זה חשוב וטוב למדינת ישראל. הנשק היה מכוון נגד ישראל, וזה טוב שהוא יפורק, ואני מקווה שהוא יפורק. אבל זה בדיוק מה שהרוסים הציעו. אובמה אמר שאסד צריך ללכת. לקח לו זמן לומר את זה, אבל הוא אמר את זה. אובמה היה על סף תקיפה. לא משיגים הכל בחיים. אני מסכים שלא משיגים. השאלה, מה אתה משיג? אם אתה האביב הערבי הוא גם לא השיג. מה? הוא אביב הערבי מצרים, הוא טעה כנראה. זה לא אשמתו. נכון, נכון. מה זה לא אשמתו? הוא הלך עם הגורם הלא נכון. הוא הלך עם הגורם הנכון. מדוע? עכשיו הוא יכול היה לשנות, הוא עדיין לא משנה. תראה, הוא חשב שהבריונים במצרים... הוא הולך עם סיסי בינתיים. משום שכיסי אין לו ברירה, הוא פה מערבי. אבל אחים המוסלמים הם הבריונים וצריך ללכת לקראתם. הליכה הזאת לקראת בריון, שאולי דבר נכון בסיטואציה של אלימות ברחוב, בסיטואציה הבינלאומית זה לא בדיוק פייסנות, זה לא בדיוק צ'מברלין, אנחנו לא ב-38, אבל זה מעודד תמיד את הבריון, ושוב, הדברים עדיין פתוחים, אם יתברר שכתוצאה מהמהלכים באיראן היא רק תפורק מהסכנה של נשק גרעיני, אני מוכן לחזור בי, אני לא רואה שזה קורה. רוסיה, אתה אומר, חוזרת, פוטין חוזר למצב של מעצמה, היו הצלחות באוקראינה, בארמניה, מדינות שכמעט פוטו ללכת עם אירופה, עם המערב, עם הסחר האירופי, ובסוף נשארו עם רוסיה.
זה נכון, אבל צריך לראות זה גם כן עם קורטוב של מלח. פוטין ורוסיה עד היום זה לא ברית המועצות. ברית המועצות היה שילוב נדיר מבחינה היסטורית בין מעצמה, מעצמה כוחנית עם נשק גרעיני וכו', ואידיאולוגיה אוניברסלית, ולכן היו לברית המועצות הסובייטית תומכים בפרו ובאפריקה ובמצרים ובישראל, אנשים שראו את עולם המחר לפי דמותה של מוסקבה. זה איננו יותר. מה שלא יהיה עם פוטין, ופוטין מנסה להחזיר לרוסיה מעמד מעצמתי קצת יותר חזק ממה שהיה לה לאחר התפרקות ברית המועצות. יש לו גם בסיס כלכלי לזה. נכון, זה עוזר לו. בגלל הנפט. זה עוזר לו. אבל אף אדם היום לא חושב שום אדם בפירו או במצרים או בגנה לא רוצה דמות משטר כמו במוסקבה. כלומר, העניין האידיאולוגי נעלם. ופוטין מנסה, וצריך להבין את הסיבה שהוא עושה את זה, לחזק את רוסיה גם כלפי פנים, גם כלפי חוץ. כי מה שקרה ברוסיה, ואנחנו לעתים בגלל אנטי-קומוניזם מובנה, ואני לא חסיד ולא הייתי מעולם חסיד של ברית המועצות, השיטה הסובייטית, אבל בגלל אנטי-קומוניזם מובנה, כל דבר שנתפס כאנטי-קומוניסטי נתפס כנכון, ולכן, למשל, לאחר שהתפרקה ברית המועצות, ומה שקרוי אוליגרכים, חמסנים, למעשה השתלטו על אוצרות הטבע של רוסיה, ואני לא רוצה להיכנס לשמות, אחד מהם ביקר בארץ לאחרונה, ויש לו ידידים וקרובים ושותפים בארץ. זה אחד שהיה בצוהר אצל פוטין. אכן, זה האיש. פוטין בשלב מסוים, הצליח להחזיר את השליטה על אוצרות הטבע של רוסיה לידי רוסיה ולידי השלטון ולא לידי חמסנים שחמסו את זה והעבירו את הכספים לחוץ לארץ. וזה נתן לרוסים שוב גאווה שהם לא איסקופה נדרסת, אלא מדינה, מעצמה, לא בדיוק כמו ברית המועצות שצריך להתחשב בה. ובכל הדברים האלה נדמה לי שאצל אובמה במאבק הזה, לא מאבק, בהתמודדות עם ברית המועצות, הוא למעשה בכל מקרה שהיה סכסוך, הוא קיבל את העמדה הרוסית. אחד הדברים החשובים שקרו בחצי השני של המאה ה-20 היה האיחוד האירופי. עכשיו, שמע, היה המשבר הכלכלי, ועכשיו אנגליה הודיעה רק בימים האלה, הודיעה הממשלה השמרנית של אנגליה, שבעצם אומרים שאם לא יהיו רפורמות מרחיקות לכת, כולל בענייני ההגירה, כדי לא להתחרות שמאגרים לא, ממזרח אירופה לא יגיעו לבריטניה ויתחרו בפועלים הבריטיים, ובכמה עניינים כלכליים אחרים, אולי תהיה עזיבה או של אנגליה, אולי עזיבה עם חלק משאר החברות של הגוש, ויצרו שני גושים. כלומר, מה, הייחוד בסכנה? אני לא חושב שהייחוד בסכנה. אבל הפרוגרמה של האיחוד, שהייתה אולי קצת מוגזמת ואוטופית, לא עושה רושם שהיא תתגשם. ראשית כל כדאי לזכור עובדה שקשורה לדברים שדיברנו עליהם קודם. תחילתו של האיחוד האירופי, בשוק האירופי, בקהילת הפחם והפלדה, היה ניסיון ליצור באירופה המערבית, בייחוד בין צרפת לבין גרמניה, אחדות מול רוסיה. העובדה שהייתה רוסיה סובייטית מאיימת, שישבה בברלין, ואימה על נאטו, ואימה על הדמוקרטיות המערביות, או כך זה נתפס, זה הביא איבה של גרמניה המערבית וצרפת להתגבר על האיבה ההיסטורית הזאת. היום אין איום חיצוני על אירופה, ולכן המלט הזה של האיום החיצוני שתמיד מלכת, אנחנו יודעים את זה גם אצלנו, איננו קיים. זה דבר אחד. דבר שני, אלה שניהלו את המסע ומתן על האיחוד האירופי, ניהלו את זה ברמה הפוליטית והבירוקרטית, לא ברמה של האזרחים. מדינאים, מנכלים, פרופסורים לכלכלה, דנו, קיבלו החלטות שברוב המקרים לא עברו. היורו מאוד ייקר את החיים. הוא ייקר פחות ממה שנדמה שהוא ייקר, אבל אם ייקר, אם זה נדמה שזה ייקר, אז זה חלק מהמציאות הפוליטית, כי לא שאלו. בכמה מדינות כמו צרפת ודנמרק, כשהביאו את ההצטרפות לאיחוד האירופי למשאל עם, אז זה בשלב הראשון נכשל. ואחר כך מתברר, והמשבר הכלכלי מעיד על כך, שמי שיזם או מי שתכנן את היורו בצורה שבה הוא תוכנן, ואני אינני כלכלן ולכן אומר את זה בזהירות, לא לקח בחשבון סוג מסוים של אפשרויות שמדינה אחת, למשל כמו יוון, תגיע למצב של חידלות פיראון. היא לא יכולה להדפיס יורו, היא יכולה להדפיס דרחמות. ולפתור את הבעיה. אם הייתה רק יוון עם דרחמות, הייתה דרחמות, הייתה אינפלציה, והייתה פותרת את הבעיה, היא לא יכולה לעשות את זה. כן. ואז מתברר הדבר השני, ראשית כל של חכמי הכלכלה, על זה לא חשבו, כל הכבוד לחכמי הכלכלה, על הפישולים שלהם, וצריך לזכור שהם פישלו בגדול.
אבל נוסף לזה... גם על שם אדם מדינה לא ניבאו לא את האביב הערבי, ולא את נפילת ברית המועצות. אוקיי. תפקידו של מדע המדינה הוא לא לנבא, אלא להסביר מה שקרה. הכלכלנים שכתבו את ההסכם שקשור ליורו, ידעו שהם חושבים שהם יודעים מה הם עושים, ולא לקחו בחשבון שהם יוצרים מסגרת, שיש בה איזה חורים די רציניים. הדבר היותר חמור היה לא ברמה הזאת, אלא ברמה הפוליטית. כשהיה משבר ביוון, מתברר שהאיחוד האירופי שאמור היה ליצור זהות אירופית, דיברו על כך, אנחנו כבר לא יותר גרמנים, צרפתים, כולנו אירופאים, מתברר שאין סולידריות. בגרמניה זה בלט באופן מיוחד. לא רצו לממן את היוונים, העצלנים מבחינתם. בדיוק, אם זה היה קורה בבוואריה, שהיא חלק מגרמניה, פאולה! אז הייתה... פאולה לא הייתה! פאולה לא הייתה, כמו שאתה אומר. אולי גם הבוואריים היו פעם פאולות, אבל הם שלנו. ובגרמניה, באחד ההישגים של גרמניה, עם איחוד גרמניה, הייתה מידה מאוד גדולה של סולידריות ונכונות להשקיע בפאולה לויטה במזרח גרמניה. עצלנים בעברית, כן. עצלנים, אבל הם שלנו, הם גרמנים. כלומר, תודעה לאומית הייתה, תודעה כלל אירופית אין, וזה, לדעתי, לא יבטל את האיחוד האירופי, לא יודע מה יקרה עם בריטניה, אבל זה ודאי יקהה את החזון הקצת אוטופי שאפשר ליצור אירופה מאוחדת. זה עוד לא. טוב, יש לי עוד כמובן לפחות עוד 10 נושאים גדולים נוספים, 10? אז לכן נעשה את זה לא כל שנה, שנתיים, כנראה נהיה צריכים לזרז יותר, אבל תגיד לי עוד, שמע, אתה כבר לא ילד, גם אני לא ילד, גם אתה לא ילד, מה כבר האזורי ה-80, בלי לדייק בדיוק, מה, איך חיים בגיל הזה, אתה הרי רענן כמו פרח. תראה, אני לא מודע תמיד לגיל שבו אני חי. אתה לא מודע. אני ממש לא מודע, לעתים, אבל מצד שני אני מודע לו. כשאני מדבר בפני תלמידים, ושם היום, 22, 24, ואני אומר, אתם זוכרים במלחמת העולם הראשונה, במלחמת לבנון הראשונה, ואז אני תופס שהם רחוקים ממלחמת לבנון הראשונה, כמו שאני הייתי כשהייתי סטודנט ממלחמת העולם הראשונה. כלומר, מה שבשבילנו, היה, אנחנו כשהיינו בבית ספר, טרומפלדור היה לפני 20 שנה לפנינו. 20 שנה לפנינו זה 1993. אנחנו חושבים שזה היה כמו שלום. ויש עוד הרבה תוכניות קונקרטיות לעוד ספרים בעניינים? ויש לעוד כמה וכמה תוכניות קונקרטיות שהן כרגע חסויות לחלוטין. אני לא אוהב לדבר על תוכניות. אתה כמו אגנון שם, הספר שאומרים אותו, לא כותבים אותו. אם אגנון אמר, אני חושב שהוא יודע מה הוא אמר, משום שהוא עשה ספרים הרבה. תגיד לי עוד דבר אחד לסיום. שמע, אני בקוריקולום שלך הרי כתוב שנולדת ב-33, ועליתם לארץ שהייתם ב-39, כלומר, ממש touch and go, נולדת כשהיטלר עלה לשלטון, זאת בגרמניה, ואתה נולדת בפולניה. אבל, ועליתם לארץ ב-39, נכון. כלומר, ממש touch and go לפני נכון. שהיית נשאר שם, ואתה יודע נכון. מה היה קורה. נו מה, זה חלק מכל מה שאתה עושה כאיש מדע המדינה, בסופו של דבר, לא אישי, חברתי, הכל בסדר, אבל... אי אפשר לנתק את זה. אני מעולם לא עסקתי בשואה, בין השאר משום שרוב, כמעט כל משפחתנו נרצחה בשואה, 3 סבים שלי נרצחו בשואה. לא עסקתי בשואה, אני כואב אותה ודואב אותה, אבל לא עסקתי בה ברמה המחקרית. וכאשר אני, כמו שאמרת, שני התאריכים המכוננים, הלידה ב-33 ועלייה ב-39, הם חלק מההיסטוריה העולמית, למרות שזה פשוט מקרה לחלוטין. ולא מקרה שעלינו ב-39, משום שאבי היה ציוני בצורה התרבותית של ציונים במרכז אירופה. הוא למד עברית, שיחק שחמט והיה אלוף שחמט של דרום פולין בקרב הציונים, שיחק כדורגל בהכוח, וחשב שפעם אחת הוא יבוא לבקר בארץ ישראל. לאחר האנצלוס של אוסטריה, כשאוסטריה סופחה על ידי גרמניה, אבא שלי לקח את הציונות שלו ברצינות. ואז עלינו ארצה ב-39, כשכל המשפחה חשבה שאבא שלי פשוט איבד את ההשתונות שלו, וזה לא רציני, לצערנו, אנחנו פה, אבל כל המשפחה האחרת נרצחה. וככה שנינו נמצאים פה ויכולים לדבר אחד עם השני, נכון. כי אבא שלי עשה אותו דבר, בדיוק. פחות יותר באותם, קצת קודם. כולנו כאן, כולנו באיזושהי צורה, לא בדיוק פליטי שואה, אבל באיזשהו מקום כן. פרופסור שלמה אבינרי, תודה רבה. תודה לך. Thank you.
היה בין שישי לשבת. שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין הפרופסור שלמה אבינרי, חוקר מדעי המדינה. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני אלה ניידיונוב. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט במהלך השבוע www.iba.org.il. לחדשות חצות ואחר כך שישי אישי עם משה תימור, אתם מוזמנים.